עבירה פלילית, ונדליזם, והוא אהב האוס, הייתם האוס? אז הוא ראה את שם 8 עונות, הוא ראה כל עונה 8 פעמים, ממש אוהב את הסדרה, אמר לי בוא, אתה חייב לראות, אני לא הכרתי, שמעתי על הסדרה אבל לא הכרתי, ראיתי את הפרק יחד איתו, ודרך הפרק, דרך הסדרה אפשר לראות, איתו היה צריך לעבוד על רגשות, אז דרך הפרק אפשר לראות, היה שם חיתוך, הכניסו שם איירווי, זה דם ופחד, ויש כל מיני רגשות שצפים. אז דרך העבודה הזאת, דרך הראייה של הסרטים, היה אפשר לעבוד עם עמית על הרגשות האלה, וגם על כל מיני דמויות היה שם דמות שעברה על החוק בגיל 16, ונהייתה רופא בצוות של דוקטור האוס. אז זה גם משהו, כי הוא גם בגיל הזה עבר על החוק, ולראות אם זה משהו שהוא מתחבר בעתיד. יש כל מיני פעולות נוספות ככה במהלך החניכה הפרטית, שכמו שאמרתי, אני מעדיף לדבר עם הנער, לראות למה הוא מתחבר, ואני מכיר את כל הדברים, ומה שאני לא מכיר אני נכנס לגוגל ובודק למה הוא מתחבר, מה הוא אוהב. אני מאוד בעד לשדך אותו לכל מיני חוגים, כל מיני קורסים. אני חושב שברגע שנער נמצא בתוך מסגרת, זה משהו שמאוד תורם ומעצים אותו. כל מיני צופים, מתנסים, כל הדברים כאן שרשומים. לכן יש הרבה דברים שאפשר למצוא כיוון. יש לי עוד נער שהוא בעצם קצת פחדתי שבמהלך הקיץ הוא התחיל להתפורר והתחיל לאבד את עצמו. אחרי שעשינו עבודה יפה לאורך כל השנה, כי הוא רצה לקחת חופש ממני בקיץ. הוא עניין אותו במשפטים. אז בנוער שוחר מדע, למשל, באוניברסיטת תל אביב, יש להם חוג למשפטים. במהלך הקיץ הוא הלך לשם והיה מאוד מרוצה. וזה גם טוב ככה לקיץ שהנערים לא יתפזרו. יש כאן, לא יודע אם יש כאן אינטרנט, בואו נראה. טוב, לא משנה. רציתי להראות לכם את Good Will Hunting, אם ראיתם את הסרט הזה, יש שם איזשהו דמות של מטפל שאני מאוד מתחבר אליה, ונער שהוא בבלגן, והמטפל מוצא כל מיני דרכים כן להתחבר לוויל ולהעלות אותו למעלה, אבל אין כאן אינטרנט, לא בדקתי את זה קודם, סרט חזק מאוד, כן. לסיכום, אני חושב שאנחנו באמת צריכים פשוט להיות עם הנערים ולנסות לראות את הדברים הטובים שבהם, לנסות לראות במה הם חזקים ושם לחזק. לפני שאנחנו הולכים למקומות הקשים ובמה אתה לא טוב ובמה אתה גרוע, ולנסות באמת כל הזמן לנסות להעצים אותם במקומות הטובים, ואחר כך זה יסתדר במקומות שהם פחות טובים. וזה אני מאמין, וזאת הדרך שלי, ואני חושב שהיא מצליחה בחניכה שלי, ויכולה גם להצליח כהורים. זה משהו אני בשיחות עם ההורים, אני בשיחות עם הנער, אבל כל כמה זמן אני נפגש גם עם ההורים, זה גם משהו שאני ממליץ להורים. זהו, שאלות? כן. דיברת על להיות עם הילדים. לנו אומנם יש תינוק בן 10 חודשים, אבל כבר עכשיו קשה לנו כאילו לג'נגל עם העבודה, להיות איתו, כאילו פתאום אני מגלה הוא רק קטן, הוא קצפון, שאנחנו איתו להאכיל אותו מתחת בשינה. אז איפה הזמן הזה באמת? אני רק חושבת על מה יש הוא יגדל, ועובדים וצריך לעבוד בזה מסביב לשעון. איפה הזמן הזה להיות איתם? כאילו בסוף באמת אנחנו מפריטים בפועל את החינוך או את הזמן הזה האיכותי
לגורמים אחרים, לבית הספר, לגננת, למטפלת. אז איך אני כהורה יכולה כאילו לחשוב על מה שאתה אומר, להיות איתו? אני לא איתו באמת. שאלה מצוינת, באמת יש לנו עבודה ואולי ילדים אחרים וכל מיני דברים אחרים לעשות, אבל יש מחקרים שגם בלי המחקרים מספיק 20 דקות, לא 20 דקות, 20 דקות אולי זה קצת מדי, מספיק איזה 50 דקות. לא, סבבה 20 דקות. אני הרי יש כאלה שגם את ה-20 דקות האלה אין, אבל לא יודע, את ה-50 דקות האיכותיות עם ילד ביום, שזה נשמע לא הרבה, אבל זה כן הרבה במהלך היום, של האחד על אחד, של המקום הזה של אוקיי, עושים איזה משהו יחד, לא יודע, קוראים ספר, הולכים לסרט, או יורדים לעשות איזשהו ספורט משותף ביחד. אתם יכולים גם, אני ממליץ להורים, יש הורים שהם קצת, היה לי איזשהו הורה שהוא קצת שמנמן כזה, והוא מאוד רוצה לעשות ספורט, והילד שלו גם קצת ספורטיבי, אמרתי בוא, יאללה, בוא תקרא לבן, תלכו יחד לעשות ספורט, זה זמן ביחד. תראו מה אתם אוהבים, תראו מה הנער אוהב ותנסו לשלב בין הדברים האלה. וזה יהיה הזמן אחד על אחד. גם אם יש ילדים אחרים בבית, ילדים רוצים את האחד על אחד מול ההורים. ואם יהיה לכם את הזמן לעשות את זה, זה יהיה הזמן האיכות, הוא משהו שיהיה חזק. ואני מקווה שגם אנחנו נתקהל. 50 דקות עם כל אחד? תתחילי ב-20. סליחה, איפה אנחנו חיים? הם לא רוצים אותנו בגיל הזה, צריכים את החברים, אני בקושי מתבשם עליי. זה נכון שהם במקום הזה של יאללה, אמא חופרת, מה אני צריך אותך וזה, אבל הם צריכים. הם אומרים שהם... לא, הם צריכים. אם את תתחברי ותתחברי למקום שהוא אוהב, לא יודע, אם זה הופעות, לקחת אותו, לא יודע, להופעות, לסרטים, או לכל דבר שהוא יכול להתחבר, יאללה, בוא, אני ואתה נלך לאיזה משהו כיפי בשבילך, הוא יתחבר. נראה לי שקשה פשוט להתחיל את זה, בטח בגיל 16. פתאום כאילו בגיל 16 זה קשה להתחיל. לא פתאום, כל הזמן זה היה, ועכשיו זה נסתג, בגלל גיל התגבור. לא רוצים. אנחנו משעממים אותם. עניין של ניסיון. אנחנו משעממים אותם, באמת, אנחנו נראים להם חיים. מה, גם בגיל שלכם היה מחשב? כאילו כל מיני שאלות כאלה של מעידן האבן. כן. אבל עדיין אפשר להתחבר למקומות שהם אוהבים, למקומות שהם מתחברים. בוויזה, הם מאוד אוהבים את הוויזה. בסדר, אבל את יכולה ללכת איתה, זה עדיין איזשהו זמן שזה יכול להיות גם מתחבר לוויזה לקניון, וגם אחרי הקניון, לא יודע, לעשות, לא יודע, קארטינג, או לראות סרט, או לראות הצגה, לשלב גם ויזה וגם איזה משהו איכותי, לא יודע, לשבת בבית קפה, לשבת במסעדה, יחד עם הוויזה, וזה זמן. בסדר, אפשר קונים אותם בוויזה. אני זוכרת שהיה איזה... מה עם בנות? דיברת רק על בנות? אני עובד רק עם בנים. לבנות אין בעיות. יש רק בנות. אג'נדה הבעייתית. לבנות אין בעיות. לבנות יש בעיות. עזרתי לכם עם הקניון. זה בעיה שלנו. של הבנק. עבדתי פעם אחת עם נערה, אבל יש יותר מדי ענייני הורמונים וכל מיני, אני מסתובב עם נערים ברחוב, ואז רואים מישהו מבוגר וזה, תסתכלי, לא נכנס לזה, מעדיף לא. אבל לפעמים אפשר לחבר נגיד עם, כאילו, אני חושבת עליי, שההורה נגיד סתם עם האחיינים שלי, אז אם הם פחות מתחברים להורים, כי אני בתקופת האבן, ובתקופה שלהם לא היה מחשב, אני רק חושבת על מה דוד יגיד עליי, הוא יגיע לגיל 16. זהו, לא יהיה מה. אבל מה זה? כל הבתים הם עוברים אותו דבר. הוא יגיד שאני משהו, אני לא יודעת. כולנו הם עוברים, ולא מעניינים. אבל יש אולי כאילו נגיד לחבר דווקא לדוד. כי נגיד, זוכרת שלי היה קשר מאוד טוב עם האחיינים שלי,
כן. היה בינינו פער. אז כאילו, הם היו יכולים לספר להורים שלהם, את אותו דבר כמו שהם מספרים לי, אבל כאילו, סתם רק בגלל שאני לא הורה. רק בגלל שאני לא אמא ואבא שלהם. כן. זה בעצם החיבור לדמות המשמעותית, מה ש... אני קלי. מה? קלי. רצית לומר משהו? רציתי לשאול כאן גם שאלה, אבל תסיים איתה. אוקיי. שזה בעצם אמורים לחפש, אם אנחנו חופרים מדי והילדים לא רוצים אותנו, אז תחפשו מי הדמות המשמעותית של הנער, מי הוא כן יכול לדבר איתו ולהיפתח, שזה באמת יכול להיות כל מיני גורמים. כן, אבל תחפשו. מה? שזה לא חבר. שזה לא חבר, זה מישהו מבוגר יותר. איזה מישהו גדול, לא יודע, חבר שלכם זה יכול להיות. אני מכיר כמה נערים שהחברים של ההורים, שזה חבר של ההורים שהוא מאוד, מאוד נתפס, או דוד, או אח גדול אחר, או מורה, או כל דבר אחר, שדרכו גם אפשר לעשות את העבודה עם הנער. אני גם רוצה לשאול, שאלה אולי שקצת תעביר אותנו לכיוון אחר, ביום יום, שיש שם את הילדים הנפלאים שלנו, המקסימים הנהדרים, שאנחנו גם מעניקים ונותנים להם. אם יש לך ילד שכל הזמן שומע אותו לא רוצה ולא בא לי, ולאו דווקא לא מדברת על אלימות חלילה או סמים או דברים כאלה. ביום יום זה לארגן את החדר או לבוא לאכול או כאילו, הכל כזה המון מאמץ כדי שדברים יקרו. איך בכל זאת אפשר ליצור את המצב הזה כמו שאנחנו רוצים בבית, מבלי להתאמת יותר מדי. כן. עכשיו זה ילד שכאן בית ספר ולומד וחברים ויש, אבל הדברים היומיומיים בבית הם לא קרים, כאילו דברים פשוטים. אפשר אולי לקחת אותו למקום הנעים שלו, לא יודע אם זה פארק, ים או כל מקום אחר נעים, ליצור איזושהי אווירה נחמדה ולפתח אותו. ואוקיי, מה, ככה וככה, לי לא נעים. בוא תגיד אתה, איך אתה יכול לעזור כדי שלנו יהיה נעים. זאת אומרת, להגיע איתו, לדבר איתו באיזשהו מקום של גובה העיניים ולנסות להגיע למקום הזה. לא בטוח שזה יעזור, אבל כל הזמן זה... סבבה, ועדן, עשית את זה. וזה החזיק מעמד 3 ימים. נניח, בואי נהיה אופטימיים. נניח וזה החזיק מעמד 3 ימים, כי באמת דיברת אל הלב שלו,